ככה זה כחול. יש פס כחול פה. יש פס כחול פה. יש גם כחול פה. לא רואים את הכחול הזה יותר מדי. קצת כחול רואים. יש גם כחול למטה שם, אבל גם לא רואים אותו. אבל זה הכחול. ככה לכל האורך. ככה. ובלטות גם מאחורה. עכשיו שימו לב לזה. רואים את הכחול? אני אומר לכם את זה ככה בזווית. זה עכשיו איך זה משתנה. לכתום. הופה! כתום. עכשיו תראו איך זה משתנה ללבן. הופה! לבן. זה לכחול, המכחול זה יפה. זהו, זה הפנחה של האוטו, ככה כחול יפה על הכל. גם מאחורה. מן הסתם גם פה זה משנה את הצבע. זהו.